תראו את הנוף. אנחנו בגובה. מישהו רוצה לשתות? אחרי זה נרד למטה. לא למטה. איזה שמש למטה. אצלי, רוצים פה? אתה רוצה משהו קר? טלי? לא, יואב, אם הוא ישתה משהו קר אחר, הוא יזה. תדאגו שיהיה איזה זירו, משהו מוגז, אפילו סודה. לא, לא רוצה קימץ. שלא יהיה לתחילה. אתה רוצה או לא?